מה קורה? כפי שאתם רואים, אני לא צריך להגיד את השם של המשחק, אתם כבר בטח יודעים. אז הנה פיודיפיי, היוטיובר הכי גדול בעולם. הנה הוא. וזה גם יוטיובר, אבל שכח, לא. הם משחקים הוא וג'לי ביחד. כן. אז אני רוצה לדבר איתכם על נושא חשוב, די חשוב. אני לא מבקש מכם הרבה, בסך הכל סאב ולייק, שסאב זה להירשם לערוץ, אם אתם לא יודעים. אז, וכמובן להמשיך לצפות בסרטונים שלי. אז אני עכשיו לא אדבר, תראו אותי משחק. ואם אמרתי את זה כבר או לא, אל תדאגו, אני אשלח עוד סרטונים. אני יחסית די גדול. איזה משחק טוב זה, כיפי, סתם. לה לה לה, לה לה לה, לה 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 לה. אז אם אני אפסל, אם הסרטון יהיה ארוך מדי, אני אפסל בכוונה. עכשיו אני יכול להיות מקום ראשון. אני יכול 45,000 גם. $6,953. עכשיו. לא מאמין. לא נורא. אז ביי חברים, זה הסרטון שלנו להיום.